פרק למד בית. וירא העם כי בושש משה לרדת מן ההר, ויקהל העם על אהרון ויאמרו אליו, קום עשה לנו אלוהים אשר ילכו לפנינו, כי זה משה האיש אשר העלנו מארץ מצרים, לא ידענו מהיה לו. ויאמר עליהם אהרון, פרקו נזמי הזהב אשר באוזני נשיכם, בניכם ובנותיכם, והביאו אליי. ויתפרקו כל העם את נזמי הזהב אשר באוזניהם, ויביאו אל אהרון. ויקח מידם, ויעצר אותו בחרת, ויעשהו עגל מסכה, ויאמרו, אלה אלוהיך ישראל אשר העלוך מארץ מצרים. וירא אהרון ויבן מזבח לפניו, ויקרא אהרון ויאמר, חג לאדוני מחר. וישכימו ממוחרת, ויעלו עולות, ויגישו שלמים, וישב העם לאכול ושתו, ויקומו לצחק. וידבר אדוני אל משה, לך רד כשיחת עמך אשר העלית מארץ מצרים. שר ומהר מן הדרך אשר ציוויתים, עשו להם עגל מסכה, וישתחוו לו, ויזבחו לו, ויאמרו, אלה אלוהיך ישראל אשר העלוך מארץ מצרים. ויאמר אדוני אל משה, ראיתי את העם הזה, והנה עם כשעורף הוא, ועתה הניח לי ויחרפי בהם ואכלם, ואעשה אותך לגוי גדול. ויחל משה את פני אדוני אלוהיו ויאמר, למה אדוני יחרה אפך בעמך אשר הוצאת מארץ מצרים בכוח גדול וביד חזקה? למה יאמרו מצרים למור, ברעה הוציאם להרוג אותם בהרים ולכלותם מעל פני האדמה, שוב מחרון אפך והנחם על הרעה לעמך. זכור לאברהם, ליצחק ולישראל עבדיך אשר נשבעת להם בך, ותדבר עליהם, ארבה את זרעכם ככוכבי השמיים, וכל הארץ הזאת אשר אמרתי אתן לזרעכם ונחלו לעולם. וינחם אדוני על הרעה אשר דיבר לעשות לעמו. ויפן וירד משה מן ההר, ושני לוחות העדות בידו, לוחות כתובים משני עבריהם, מזה ומזה הם כתובים. והלוחות מעשה אלוהים המה, והמכתב מכתב אלוהים הוא, חרוט על הלוחות. וישמע יהושע את כל העם ברעו, ויאמר אל משה, כל מלחמה במחנה. ויאמר, אין כל ענות גבורה ואין כל ענות חלושה, כל ענות אנוכי שומע. ויהי כאשר קרב אל המחנה, וירא את העגל ומחולות, ויחר אף משה, וישלך מידיו את הלוחות, וישבר אותם תחת ההר. ויקח את העגל אשר עשו, וישרוף באש, ויתחן עד אשר דק, וייזר על פני המים, וישק את בני ישראל. ויאמר משה אל אהרון, מה עשה לך העם הזה, כי הבאת עליו חטאה גדולה? ויאמר אהרון, אל ייחר אף אדוני, אתה ידעת את העם, כי ורע הוא. ויאמרו לי, עשה לנו אלוהים אשר ילכו לפנינו, כי זה משה האיש אשר העלנו מארץ מצרים, לא ידענו מהיה לו. ואומר להם, למי זהב, התפרקו ויתנו לי, ואשליכם ואש, ויצא העגל הזה. וירא משה את העם כי פרוע הוא, כי פרעו אהרון לשמצה בקמיהם. ויעמוד משה בשער המחנה, ויאמר, מי לאדוני אלי? ויאספו אליו כל בני לוי. ויאמר להם, כה אמר אדוני אלוהי ישראל, שימו איש חרבו על ירחו, עברו ושובו משער לשער במחנה, והרגו איש את אחיו ואיש את רעהו,
ואיש את קרובו. ויעשו בני לוי כדבר משה, ויפול מן העם ביום ההוא כשלושת אלפי איש. ויאמר משה, מילאו ידיכם היום לאדוני, כי איש בבנו ובאחיו, ולתת עליכם היום ברכה. ויהי ממוחרת, ויאמר משה אל העם, אתם חטאתם חטאה גדולה, ועתה אעלה אל אדוני, אולי אכפרה בעד חטאתכם. וישוב משה אל אדוני, ויאמר, אנא חטא העם הזה חטאה גדולה, ויעשו להם אלוהי זהב, ועתה אם תישא חטאתם, ואם אין מחנינה מספרך אשר כתבת. ויאמר אדוני אל משה, מי אשר חטא לי אמחנו מספרי. ועתה לך נחה את העם אל אשר דיברתי לך, הנה מלאכי ילך לפניך, וביום פוקדי ופקדתי עליהם חטאתם. ויגוף אדוני את העם על אשר עשו את העגל אשר עשה אהרון.